שמי גיל, אני גמלאי בן 68, וכבוד לי להיות חלק מכם הערב. כל מה שתשמעו ממני הערב זה מדם ליבי. בעיני הרופאה המשפחתית שלי ורופאים אחרים, העובדה שאני חי היא בגדר נס. והנס הוא ששרדתי את הטיפול התרופתי המזיק של בית החולים, ועל כך מיד אפרט. הסיפור שלי מתחיל באפריל שנה שעברה, לא התחסנתי למרות שאני בקבוצת סיכון. ההחלטה הזאת נובעת מספקות שהיו לי כבר שנים בנוגע לתור הכוונות של מערכת הרפואה ופוליטיקאים. ניזוקתי בעבר בשל רשלנות רפואית, טבעתי את המערכת ונמצאתי זכאי לפיצויים ואחוזי נכות. והחלטתי בשל ניסיוני המר עם הרופאים לחכות לעוד מידע על החיסון ולא להתחסן בשלב ההוא. הייתי בחופשת צלילה בשארם א-שייח, כבר ביום השני היו לי בעיות נשימה בצלילה והלכתי להיבדק גם כי חייבים לפני חזרה לארץ ונמצאתי חיובי. בשלב הזה נתקפתי בחרדה אמיתית לגורלי שבהחלט נובעת מהפרופגנדה שהציפה את המסכים שעליהם הם השתלטו. כך הבנתי לימים גורמים בעלי אינטרסים זרים. ביקשתי מהבנות שלי לקחת פיקוד מול חברת הביטוח ואלה הביאו אותי משארם א-שייח ישר לבית החולים במרכז הארץ בעזרת שני אמבולנסים, אחד מצרי והשני ישראלי, כשאני עובר ביניהם back to back בגבול. הערה בצד, פייזר שותפה בייצור של רמדסיביר. בן משפחתי, לאחר שהבין שנתנו לי תרופות הורגות, הטיח במנהל המחלקה הבכיר מאוד בבית החולים טענות קשרות ושאל אותו, איפה שבועת הרופא שלך? שאומרת, ראשית, אל תעשה נזק. איך נתת את התרופות האלה? מנהל המחלקה הבכיר ענה לו כך, אני מצטט, ותקשיבו טוב לדבריו של הרופא הבכיר. גם אני לא אוהב את התרופות שבפרוטוקול נגד קורונה. הן עושות יותר נזק מתועלת וחושפות את המטופלים לקבל זיהום משני בבית החולים. אבל זהו פרוטוקול של ארגון הבריאות העולמי, ואני לא יכול ללכת נגדו. אני מחויב להשתמש בו, ידיי כבולות, סוף ציטוט. כעבור מספר ימים אותו מנהל מחלקה חזר למשפחתי ואמר לה, גיל, עבר מהר יחסית את הקורונה, ועכשיו הוא סובל מזיהום משני שקיבל בבית החולים, בדיוק כמו שאמר שהכדורים האלה עושים. ואכן, רוב הזמן שהייתי מורדם במונשם, התמודדתי עם זיהומים משניים שקיבלתי בבית חולים, ועם לא מעט ניסיונות התעוררות כושלים בשל סימום מסיבי שעברתי. התנדנדתי מורדם במונשם בין חיים למוות, כשמשפחתי לא שרה ממיטתי ולא מוותרת לרופאים, מה שנקרא יושבת להם על הווריד. מתחננת בכל יום שיחזירו את המעט שהצליחו לגרום ויטמין C בעירוי, שיתנו יותר תשומת לב ולא יתייחסו אליי כעוד מספר בסטטיסטיקה. הצוות היה מספר למשפחתי כמה אני חזק, איך רוב החולים שהיו במצבי מזמן נפטרים. לאחר שישה שבועות מונשם מורדם ללא הכרה חזרתי לחיים, הצלחתי לצאת מבית החולים ומשם לשיקום ארוך הנמשך עד רגעים אלה. בזמן השיקום נחשפתי למידע מזעזע על איך בתי החולים מתוגמלים כספית על חולי קורונה ועל מורדמים ומונשמים, על כמות המידע שיש בגנות הרמדי סביר והאקסטמרה שקיבלתי. להפך, ראיתי את ביל גייטס מספר לנו כבר לפני 7 שנים על וירוס מפחיד קרב ובא. אותו ביל גייטס נמצא גבוה ברשימת התורמים לבית החולים בו אושפזתי, ולצערי ההתעוררות המאוחרת שלי גבתה ממני מחיר כבד. נכנסתי לבית החולים על שתי רגליים עם מחלה קלה, וכשהגעתי ביום ראשון עוד דובר על כך שמיד אשתחרר עם בלון חמצן הביתה. הייתי איש בריא, שוחה, צולל, מטייל ועובד. לאחר התרופות הניסיוניות המזיקות שקיבלתי בבית החולים והמסע שעברתי להישרדות, אני במצב רחוק מאוד ממה שהייתי, ומתעייף אחרי 5 דקות פעילות. חלק ממשפחתי שרדה את השואה, וכולנו חשבנו שזוועות העבר לא אפשריות יותר. אני מהדור שהבטיח never again, אבל המסע שעברתי הראה לי כי כוחות הרוע וההרג הממוסד בחסות פרופגנדה להיפנוזה של העם לא נעלמו מהעולם. הם רק החליפו חזות. הדבר המטורף שצריך להבין הוא שהמחדל הזה עדיין מתבצע ממש ברגעים האלה בבתי החולים. בימים אלה חולים עדיין מקבלים את הפרוטוקול ההורג והמזיק של ארגון הבריאות העולמי במקום תרופות פשוטות מצילות חיים. אנא מכם,
הפיצו את המידע הזה לקרובים אליכם, ודעו שזכותכם לשרד בכל טיפור מוצע לכם או למשפחותיכם. דעו לעמוד איתן מול החלוקים הלבנים ולשאול שאלות תקיפות כשצריך. אם הבנות שלי לא היו דופקות על השולחן מדי פעם, מתעקשות שיורידו לי בתרופות הסימום, שאקבל ויטמין C לווריד ועוד, רוב הסיכויים שלא הייתי פה איתכם היום. אני קורא לכם לנסות להימנע מבתי חולים. יש שם חיידקים, חבל על הזמן. לא לסמוך על עיוור, על החלוקים הלבנים, לפנות לרפואה הטבעית שכה עזרה לי בתהליך ההחלמה והשיקום, להיות חשדנים כלפי המערכת הרפואית הממסדית, לא לקחת חיסונים ולרכוש את המידע הנחוץ לכם לשמירה על בריאותכם. עלינו לדאוג לעצמנו, המערכת הרפואית איבדה את האמון שלנו. תודה רבה. אני לא לקחת תרופות. גם אני ידעתי שאני לא צריכה את החיסון הזה. זה רע מאוד. האינטואיציה שלי אמרה, רע מאוד, אל תקחי את זה. הבת שלי פשוט מגיעה, בוכה, כמעט נופלת לברכיים ואומרת, אמא, אני פוחדת, את תמותי, את מבוגרת, אני פוחדת. זה ככה כאילו התרדה, כל הקרובי משפחה התנפלו, והיא פשוט בכתה ונפלה לי ככה על הברכיים, שאמא, אני פוחדת, ככה רועדת, אני פוחדת, את תמותי. בינואר 2021 עשיתי שני חיסונים של פייזר. עשיתי בבוקר, בלילה, היה לי חום נוראי אחרי חיסון שני, וכבר הייתי חולה עם חום גבוה, עם ברונכית קשה מאוד, וחולשה, חום, סחרחורות, רעש בראש, ואפילו לא יכולתי ללכת, נגיד, לשירותים, הייתי הולכת ככה בקיר, שהיו לי פשוט, פחדתי כל הזמן ליפול. עד ינואר 2021 הייתי בן אדם רגיל, כמו כולם. עבדתי חצי משרה, שאני פנסיונרת כבר, מצב בריאותי היה טוב. לא לקחתי תרופות באופן קבוע, אהבתי לרקוד ריקודי בטן כמה שנים, הלכתי ברגל. למשל, בשנת 2020 עשיתי בדיקת גוגל מפס, הלכתי 600 קילומטר. ובשנה, אחרי חיסון, בדקתי, היה לי 100 קילומטר. היה לי קשה לקום מהמיטה, לא יכולתי לתפקד, לא יכולתי לטפל בבית. יש לי כל הזמן רעש בראש, אני אמרתי. רעש בלתי פוסק. לפעמים אני לא יכולה לשמוע את מה שנאמר בטלוויזיה בגלל הרעש. אני לא יכולה לחזור לריקודי בטן. ניסיתי פעם אחת, אבל בסוף לא הבנתי שאני לא מסוגלת, אין לי כוח. מאז הזריקה איבדתי את יכולת ריכוז שלי גם כן. הלכתי לרופאה שלי, המשפחה, כל שבוע התלוננתי. היא אמרה, מיד אמרה לי שזה לא קשור לזה, ואני אומרת, תשמעי, אני כבר מתרסקת, תעזרי לי. היא אומרת, את יודעת מה? זה גוף שלך, שלך כזאת, אני לא יכולה לעזור לך, זה כאילו את ככה נולדת. אין לי מה לעשות עם הגוף שלך. החיסון הרביעי את יכולה לעשות, שלישי את יכולה לעשות, חמישי את יכולה לעשות, זהו. אני נסעתי לעיר אחרת, להיפגש רופא אחר, הוא בדק שזה תופעות לוואי, אבל אסור לנו לדבר. והוא אמר שהוא דואג אליי, והוא הסביר לי כמה, איזה בדיקות אני צריכה לעשות. הייתי צריכה לקבל זריקה שלישית לפי מה שרצה את השלטון. כאילו, אני לא רציתי לעשות את הזריקה, רציתי לבדוק את הקופת חולים. ביקשתי, מקופת חולים הגעתי, ואמרתי, אני רוצה לעשות את החיסון, אבל אני לא מרגישה טוב, ואיזה אחריות אתם נותנים. ואני ביקשתי מבחורה שעשתה חיסון, את יודעת, אני רוצה מכתב שאתם לוקחים אחריות על בריאות שלי. היא אומרת, מה פתאום, מה את רוצה ממני? והיא הזמינה אחראית משמרת בקופת חולים בחולון חופיין. הגיעה אחראית, ואני אומרת, שמי, אם קונים אוטו נגיד, אנחנו עושים הסכם, כן? אני קונה את האוטו, ואתם נותנים לי אחריות על זה. עכשיו פה אני כאילו נותנת עצמי גוף שלי, ואתם עושים איזושהי פעולה. איזה אחריות אתם נותנים לי?
הם אמרו, לא, מה פתאום? היא אומרת, אני לא נותנת אחריות. הבנתי שאם קופת חולים מכבי לא לקחת אחריות על החיסונים, כנראה החומר לא תקין. נותנת את זה בסדר, אני אומרת, אני לא עושה כלום, ואין עסקה, אין עסקה, כאילו. משהו פה כושל, משהו לא בסדר. אסור לשכוח לרגע. יכול להיות תופעות לוואי. התופעות לוואי היחידה שממש נקשרה בצורה ברורה זה מיוקרדיטיס, הדלקת של שריר הלב. מי שצריך לקבל את המסר, מקבל.